בוקר טוב. Good morning, everyone, from Roselberg, the center of Austria. Raise the sky. וואו, אתה אמר 8:30, עכשיו זה לא 8:30. וואו, טוב. שומעים אתכם, אז בואו נראה שאתם עם מיקרופונים קבועים. שושי, שושי, תסגור לא לבושה. מיקרופון. שושי, אני קורא לך לסדר. Ask to mute, please. בסדר. כל טוב. אז לפוק את השמיים שאיפה עמוקה. שעה כאן 7:30 בבוקר. מקום די מנומדם, מתעוררים מאוחר, לכן כבר חם, אה? All back. עדיין למעלה, ברכיים כפופות, בנד יור ניז. טוב. מישהו שומע מישהו? כדי לא להפריע לחברים, אני מבקש מכולם להיות במיוט. ומי לא במיוט? שושי, את לא במיוט, יקירתי. תעברי למיוט. אוקיי, את במיוט. אבל שפה אגרוף קפוץ. Clench your fist and throw. שנייה.
זה לא מהיד, זה בא מהרגל האחורית, כן? הרגל האחורית דוחפת. פרסוליים, מה אחת? נראה אם אני יכול בלי הכובע. אם אין אפשר. נתקדם קריר. כל עוד לא מטפטף, לפני כמה דקות ירד פה גשם. צ'ה! צומת הבור, קוראים בחצה את התנועה הזאת. ברכיים ביחד, ביחד. וביניכם, תראה, מי שאפשר לראות, שש, שש, שמונה. צד שני, יחד. Five last night. Shoulders to ears and trunk. Chop. Chop. אריה משחק עם כדור. אחת, שתיים. ארבעים. Roll back. Gathering. להעביר משקל לרגל הקדמית, אחורית, קדמית, אחורית, forward and back. לאט יותר.
Hold that. Change leg. ב-180 מעלות, כאן לכאן, roll back. לוקח, מקבל, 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 רגל ציר, מסתובב, pivot your heel, and letting go. Receive, pivot your heels, and let go. יומן, חודש אוגוסט, האצבעות שלי קפואות. לא מרגיש את האצבעות. טוב, קר פה, מה לעשות? מה לעשות? עוד כאלו. וואן, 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 וואן. הן מתעוררות, הן מתעוררות. צ'ה, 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 פעם פעם, צ'ה, צ'ה. המשווקים אומרים, מה זה? אתמול היה קיץ בארץ והיום... אוקיי, שתף ידיים יחד. שתף ידיים זו בזו. ועוד שלובות זו וזו, ו... הדרישות. ולחבר את הריאות לכף היד, קונקשן. איך אני עושה את זה? אני מוציא את כל האוויר מהריאות,
exhale first. Open up. Inhale. Exhale. Letting go. Inhale. Exhale. יד שנייה. Power stretch. כן, מטפטף, הגיע תור הכובע. פאוור סטרץ' לצדדים. קדימה, קדימה. We're looking for the moon in the sea. Does he want to see? We must look for the moon. המגמה היא פה לגעת בקרקע, לצייר לב גדול, להרים אותו אל השמיים, כשהוא עולה למעלה, הגוף שוקע למטה. עוד פעם, לגרוע עם קצות האצבעות בנקודה שבין העקבים, לצייר לב גדול תוך נגיעה בקרקע, לעלות למעלה. לדחוף למעלה ולשקוע מטה. שח. עוד ידיים, יודעים מה, האדם הוא יצור סתגלן, מסתגל. We're adapting to the situation. And in my mind, I thought, Austria, I'm going to have a nice view, sunny day, August, and show you the vast nature of Austria. But no, the weather is not allowing, and therefore our session needs to adapt to the weather, well, the weather here. So it's rather rapid. It gets a bit brief. Adam Yitzhak Staglam, ואם חשבתי לתומי שאני אוכל לעשות שיעור קיצי, אני עושה לכם שיעור חורפי, זאת אומרת שאני צריך להמריץ את מחזור הדם. אז יד יוצאת, יד חוזרת. יד יוצאת, יד חוזרת. שע, שע, שע. יצא שזה אימון חורפי, במקום אימון קיצי. שע, שע.
לנער. לתת שוונג באגן. שוונג. באגן. שוונג. שוונג. אולי זאת אפילו מילה אוסטרית. שוונג. בוקר טוב ריאה, בוקר טוב כליה. איך עוז כתוב? חוס כדור, רגל סיבוב, שער! רול בק, פיבר, שער! אני מבטיח שבסוף האימון, לקראת סוף האימון, אנחנו נעשה פורם של טאי צ'י בקצב איטי, רגוע ו... מאוד מאוד שונג, מאוד בתוך הזון, אבל כמו שאמרתי, כרגע צריך לחמם את העצמות, אז roll back. ויד מתחת לבית השחי, היד העליונה באלכסון, יד אלכסון, יד בית השחי, התחלפו, אלכסון, שחי, התחלפו, אלכסון, שחי, שער, וואן, מה קיבלנו? קיבלנו את תנועת יסוד האדמה, וואן, צ'י, וואן, צ'י, וואן, צ'י, לזרום. שקשורה לטחול. ועכשיו, יסוד האש. באש אנחנו מתכווצים כדי להיפתח, כמו להבה. מתכווצים, ואז higher element connected to the heart. הלב שלנו גם יודע לעשות את השלב דאב, את הקיבוץ והרחבה, expand and contract, וכאן כל הגוף בקונטרקט, כל הגוף באקספנד. אם אתם רוצים גם לנשום reversal breathing, אז בקונטרקט, בהתכווצות, שאיפה. שאיפה ולהתכווץ. להבה, צ'אר. אקסהייל, קונטרקט. אקסהייל, אקספנד. צ'אר. זו הלהבה שאתם, צ'אר. אש התמיד, צ'אר. בוערת בקרבנו, ואז לכבות. שואף עמוק, מתכווץ. להבה, אקסהייל, אקספנד.
וקצב השינגי, קצב השינגי עושה את זה ככה. וואן. להבה מתפרצת. המים, סוד המים כמו מערבולת כלפי האדמה, אצל המים אצלנו מערבולת של כף היד החוצה, כלומר כף היד מתחילה עם מבט לתוך האדמה קרוב לפופיק, מסיימת עם סיבוב של שורש כף היד כלפי השמיים. למה שורש כף היד? כל הגוף בעקבותיו. עם הרגל בצד. ועל המקום. One. חוזרת. Two. חוזרת. One. And two. And one. איזה רגע, תפה קצת, איזה כיף. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. והפול מונטי, מה שנקרא הגרסה המלאה, אז איפה אתם רואים את האצבעות כאן? אתם רואים שהאצבע הקטנה ראשונה נסגרת, בעקבותיה לידה עוד אחת, עוד אחת. נסגרו כל האצבעות, כעת אני סוגר את האגרוף, אני נועל עם האגודל ומוציא החוצה את הפוינטר. רואים אותו? פוינטר. כלומר שי"ד מפרקים, 14 מפרקים ביד, ממצב רפוי רגוע, dead fish, עוברים למצב של 1, 2. עוד הפעם, ממצב של dead fish, דג רגוע, דג מת, דג רגוע או דג מת, דג מת או דג רגוע. אחת, שתיים, עוד הפעם, אחת, שתיים, קדימה. טוב, ליד הפופיק, אחת, שתיים, עזרה. שימו לב גם לגוף, הגוף יושב בתוך מפרק הירך הזה ואז יושב בתוך זה, יושב כאן, יושב כאן. התנוחה חוזרת, היא הסגורה יוצאת, התנוחה חוזרת.
טוב, בואו נשחרר. יופי של עבודה. לא יודע מה איתכם, אבל אם נהיה חם, ופסק הגשם, ואנחנו עושים פאזה, פאזה באימון הזה, חוזר ל-life in motion, איפה הוא כאן? כל הפוך עם הזום הזה. הנה אנחנו עם life in motion. לוגו, ומה זה אומר? מה מזכיר לנו הלוגו הזה? מזכיר לנו שיש לעץ לא רק גזע וענפים ועלים ופירות, אלא גם שורשים. שורשים, אנחנו רוצים להתחבר לשורשים עכשיו, לחשוב מהשורשים ולקבוע שהצ'י שלנו יבוא מהשורשים. ואני עושה תנועה כזאת פשוטה של הגלגל הקדמי, מעגל קדמי אנכי. Vertical energy pattern. בא מהרגל האחורית שדוחפת את האדמה, שורשים. להרגיש את השורשים ברגל הקדמית מעמיקים. עובד עם השורשים ברגל אחורית ברגל קדמית. עוד יותר כאן, מעמיס על רגל אחורית את כל עצמי ומעביר לרגל הקדמית. מעמיס את כל משקל גופי על רגל אחורית ומעביר לקדמית. צד שני, להרגיש את השורשים עמוקים, מעמיקים. רוצים להרגיש אותם עוד יותר עמוק? שלושה שורשים. פיסוק רחב, ברכיים החוצה, שורש האמצעי, האמצעי, שוקע. נפתח כמו קפיץ. שניים ברגליים, שוקעים. ונפתחים. כעת עם השורשים, השאירו את הרגליים במקום, עושים את זה, אלכסון, בית השכ, מתחלפות, אלכסון, בית השכת, מתחלפות, לא רק הידיים מתחלפות, גם הגוף עובר מהרגל הזאת לרגל הזאת. מוכנים? אלכסון, מתחלפות, אלכסון, מתחלפות. 180 מעלות. כאן, She is sinking down. Spirit rise.
She's sinking down. Spirit rise. Elbows in, מרפקים פנימה, צ'י סינקינג דאון. Time to call, spirit rise. Deep inhalation. Long exhale. Roll back. Tai Chi Yang style 24. Ala Makom. Part the horse's mane. Roll back. Carry a ball. White crane spread wings. Seven times. One. Two. Three. Five. Six. Eight. Center line. Cha. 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 תנועת הברשת הברך, brush knee, רגל לפנים, והיד שמעליה עולה, יורדת, מקיפה. Brush your knee and come back up with an inhale. Go down with an exhale. Shifa balia. The shifa bayerita. Feel your chi sinking down, flowing round, up. And down. Contract. Expand. התכווצות שאיפה. התרחבות נשיפה. ומה עושה היד השנייה? לא נשארת פה בתור מתלה. היא עושה את הסיבוב שלה, שזה קדימה למטה. קדימה, למטה, ביחד. העולם יפה. הארץ טובה. כדור הארץ טוב אלינו. נהיה טובים אליו חזרה. בגיל שנייה. קודם כל, מיד על המותן, והיד שמעל הברך עולה, באה אל הכתף, ויורדת אל הברך, מלטפת סביב הברך ועולה אל הכתף. פעם.
inhale, shape up. Exhale, expand, נשיפה. הנני, הנני, תרגישו את זה. תרגיש את הנני שלכם. Inhale. Here I am. Here I am. Same stay a dime. ותחיל לטפטף, לחזור אל הג'קט והכובע, ובאמת, no complaints, הקמת הנני וה... טבע הראה לי, הננו, התחיל לרדת קשר. אתם רואים, אנחנו כאלה קטנים מול הטבע. פיצי, פיצי, פיצי. סב כובע, נו, לפחות כובע בשלב זה. לא טוב היות אדם עם ראש רטוב בקור של אוסטריה. אוקיי, לא נגמר השיעור, אבל אני מגיע לתרגיל השלום והברכה. אני חותך אליו ככה ב... וממנו, ממנו, אנחנו נתחיל חזרה, גנרלית. עד יותר ועמוק יותר. לעבוד עם האגן. האגן מסתובב. מתכווץ בשאיפה, מתרחב בנשיפה. צד שני. מריח. את האח, מבהירים פה את האחים על הבוקר, הריח טוב, הריח טוב. Higher place. פוש את יסוד האש לתוך התנועה, איך? כמו שמעתי, להוציא אוויר ולהתרחב, להיות כאן בפרק. נני, נני כאן. טוב, עכשיו החולצה גם מתרטבת, אז חוזרים אל הרוח הזה. בואו לכמה דקות, ולייצ'ר אמר לי, wait a minute. הנני. נייצ'ר הננו. נייצ'ר בבית. אוקיי, אני מתחיל מחדש. מתחיל לשחרר מחדש. כל היום תעשו את זה. כל יום שאתם מרגישים בסטרס ומבוכה עם הגוף שלכם, שהצ'י שלכם לא זורם, או שהוא עצר לרגע מלכת, אתם חוזרים, משחררים, מנערים. מחייכים אל העולם, והכי חשוב, שואפים עמוק, שחררים. שאיפה עמוקה, זה כבר לא טפטוף, זה גשם.
cooling wings on the bamboo. אני רוצה לעשות warming wings on the bamboo, לא cooling, אבל שאיפה עמוקה. גב ישר שוקע. גב עגול עולה, שאיפה. גב ישר שוקע. כיוון שבאנו לאזור הזה כי יש בו 7 אגמים או 10 אגמים למעשה, היום בגשם יהיה טיול אגמים, אז בואו נעשה את האגם, תנועת האגם היא שאנחנו יורדים עם הברכיים למטה, bend your knees, rise, float back to water level, look at your magic pond, האגם שלכם, תנו לבוץ הפנימי לשפוך. גלי הדפה סוחפים, שאיפה עמוקה. אגם גדול. לשחרר. שאיפה. שקיעה. פתיחה. Deep inhalation. Letting go. לשלום והברכה. מהמון, הכרת תודה. לא פספסנו אימון, למרות המרחק. ההבדל לשעות, הבדל לשעה, זה רק הבדל לשעה. ומזג האוויר. לא פספסנו, עשינו, התאמנו. You are the heroes. תנו לעצמכם, תנועת ניצחון, yes. ידיים ביחד, בינם. כאן לבוקר, נכנס למחסה. תפוס מחסה רגע, כאן לא יורד גשם. ונעשה כיבוי של הרקורדינג. ביי, אברוואן. תודה רבה, דדי, בגשם.